חי המלך המשיח, ערב שבת שלום, ערב שבת פרשת ויקרא. מסופר על הרב הגאון הרב חסיד רב לייב יצחק מברדיצ'ו, שפעם אחת, יום כיפור אחד, שנה אחת, הוא פוגש יהודי אוכל. שואל אותו רב לייב יצחק, פתח אתה לא יודע שיום כיפור היום. נראה לו אותו יהודי, אני יודע שיום כיפור היום. איך אתה לא יודע שאסור לאכול? הוא אומר, יודע שאני יודע שאסור לאכול. פנה רב לייב יצחק מברדיצ'ו לשמיים וצעק, אבא, בונו של העולם, תהיה עד כמה פעמים פניך. לא משנה מה, הם לא ישקרו לך. כך מסופר לנו פרשתנו, בהפתעה של פרשתנו, אומר הקדוש ברוך הוא, עם זו יצרתי לתהייתי, יספרו. לא משנה מה, איזה יהודי, מה הוא עושה, מה הוא קיים. כל יהודי הוא בן יחיד של הקדוש ברוך הוא, כל יהודי הוא קודש קודש של הקדוש ברוך הוא. כי הרצון האמיתי של היהודי זה לעשות מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. נכון, לפעמים יש יהודי נפילות, אבל מה בעצם כל יהודי הוא בן יחיד של הקדוש ברוך הוא? כמו שכל יהודי הוא בן יחיד של הקדוש ברוך הוא, כמו כל עם ישראל הם עם יחיד, עם היחיד של הקדוש ברוך הוא, עם מיוחד, כך גם ארץ ישראל. ארץ ישראל זה של הקדוש ברוך הוא, זה הדבר היחיד של הקדוש ברוך הוא, הדבר הכי חשוב לקדוש ברוך הוא. זה שאנחנו נשמור על ארץ ישראל, על עם ישראל, תורת ישראל, על כבוד אחד השני, ונשמור על ארץ ישראל שלמה, על תורת עם ישראל השלמה, מיד נביא את התגלות של הרבי שלנו למשיח תכף לממש, ואנחנו נכריז בפני הרבי שלנו מבעל בשביל המשיח, ונכריז בפני המחי אדוני נמואן ורבי נמלך המשיח עולם בעת שבת שלום ורח, משיח עכשיו, פעולה שלמה, עכשיו, חי למלך המשיח.